צופים יקרים, נוער יקר, שלום וברכה. היה פעם איזה מלך, שהמלך הזה היה כובש עיירות, מדינות שלמות, זה לא היה פשוט. עד שיום אחד הוא כבש את אחד המדינות הקשות שביותר, ואז הוא רצה הבטחה שהמדינה הזאת תישאר בידיים שלו. התייעץ עם כל השרים וכל היועצים שלו, מה אתם אומרים, מה נעשה, איזשהו עניין, איזשהו משהו, כדי שהמדינה הזאת תישאר בידיים שלנו. יום אחד השרים בא, אומר לו, תשמע, אדוני המלך, אם אתה רוצה שהמדינה הזאת תישאר בידיים שלך, תקשיב לי. אתה הולך לפרסם מכתב בכל המדינה שלנו, אם יש הורים שיש להם בן יחיד, את הבן יחיד הזה, אם הם יקריבו למען המולדת, למען המדינה, מובטח לך, אדוני המלך, שאף אחד לא יוכל עלינו, והמדינה תהיה בידיים שלך עד 120 ואחרי. אמר המלך בכבוד. וכמובן שלחו פתקים לכל האנשים, לכל אנשי המדינה, מי יש לו בן יחיד שמוכן להקריב אותו למען המולדת, למען המדינה. כמובן שבהתחלה אף אחד לא חשב על זה בכלל, גם למצוא בן יחיד, ועוד שההורים האלה יקריבו אותו, מי פתאום. אבל עבר שבועיים שלושה, ואז יום אחד מקבל המלך מברק שיש הורים שהשכילו להבין שלמען המולדת, למען המדינה, הם מקריבים את הבן היחיד שלהם, ומוכנים לזה. טוב, המלך עשה פרסומים, ביום פלוני אלמוני בתאריך כזה וכזה בכיכר העיר, יהיה את הטקס, שהטקס הזה יהווה אבן שואבת שהמדינה הזאת תישאר בידיים שלנו. וכמובן מגיע היום, כל העיר ככה מלאה באנשים, כיכר העיר מלאה עוד יותר באנשים, המלך יושב בכיכר העיר, והילד הזה כמובן ליד עמוד התלייה עומד שמה, ולפני שרוצים לתלות אותו למען המולדת, שואל הילד הזה את המלך, אדוני המלך, האם אוכל לדבר כמה מילים לפני שאתם עוקדים אותי פה למען המולדת, למען המדינה הזאת? אומר המלך, בוודאי. אמר הילד למלך, יש לי 3 שאלות, אדוני המלך. בכבוד, ילד יקר. שאלה ראשונה, אדוני המלך, מהו הדבר הקשה ביותר שיש בעולם? שאלה שנייה, מהו הדבר הקל ביותר שיש בעולם? ושאלה שלישית, מהו הדבר המתוק שיש הכי בעולם? מה הדבר הכי מתוק שיש בעולם? אמר המלך לשרים, מה יש לכם להגיד, איזה תשובות יש לכם לענות לילד הזה? חשבו השרים 2 דקות ואמרו, מה הבעיה? הדבר הקשה שביותר, יש סוג אבן, סוג של סלע, שאי אפשר לפוצץ אותו, זה הדבר הכי קשה שיש. הדבר השני, מהו הדבר הכי קל שביותר? נוצה לא שוקלת שום דבר. זה הדבר הכי קל ביותר. מהו הדבר השלישי ששאל אותם, מה הדבר הכי מתוק שיש בעולם? דבש זה הדבר הכי מתוק שיש. ואז אומר הילד, חשבתי אתם שרים חכמים. לא לזה התכוונתי, רציתי תשובה יותר על רמה. נו, בכבוד ילד, מה יש לך להגיד? קהלו השרים. התשובה שלי שהדבר הכי קשה שיש בעולם זה שאני בן יחיד להורים שלי ורוצים להקריב אותי למען המולדת, למען המדינה, זה הדבר הכי קשה שיש. הדבר השני, מהו הדבר הכי קל שיש בעולם? זה אמא שאוהבת את הבן שלה, יכולה להרים אותו גם מ10 קילו ו12 קילו, מרוב האהבה שאוהבת אותו יכולה להרים אותו, וזה קל ביותר. מהו הדבר המתוק שיש בעולם, אומר הילד, זה שהילד אוהב את האמא והאמא אוהבת את הילד, אז האמא מניקה את הילד, החלב שיוצא מהאמא זה הדבר הכי מתוק שיש בעולם, מרוב האהבה שהילד אוהב את האמא ושהאמא אוהבת את הילד. מה המוסר השכל, נוער יקר? המוסר השכל זה התורה הקדושה. אתם יכולים לבוא, תלכו במדרשיות של שלום לעם, תבוא לבחורים, תשאל אותם מה אתם אומרים, נו, כיף לבוא לשיעור. תמצא בחור אחד אומר, ילד אחד אומר, נחמד לבוא, אחד אומר, ממש קשה לי, אני שובר את היצרה בשביל לבוא לשיעור תורה. התורה יכולה להיות מצד אחד מתוקה, מצד שני יכולה להיות חלילה להפך. וגם יכול להיות התורה, שיעור תורה זה דבר שיכול להיות מאוד קשה, מצד שני יכול להיות מאוד קל. זה דבר אינדיבידואלי לכל אחד ואחד. אם בחור מתחבר למדרשייה הנכונה, לשלום לעם, ששם יש שיעורים מעניינים, ששם יש הרצאות מעניינות, הוא הולך, נהנה מהשיעור תורה הזה, בוודאי שיוצא משם מסופק, וזה הדבר הכי מתוק שיש ביותר. אני יכול להגיד לכם על עצמי שמסרתי שיעורים בכל מיני מקומות בשלום לעם, ובחורים, ברוך השם, בכל פעם שהיו חושבים ללכת לאיזשהו מקום, לאיזשהו מסיבות וכו' וכו', תמיד הייתי שואל אותם, נו, באתם, הקרבתם מעצמכם, היה שווה או לא? ברור שזה היה שווה. זאת אומרת, אדם צריך להקריב מעצמו למען התורה. אחרי שאדם מקריב מעצמו למען שיעור תורה, למען איזשהו מעשה טוב, למען איזשהו מצווה טובה, אדם מרגיש את המתיקות שיש בזה, ולא חס וחלילה להפך. צופים יקרים, ברוכים תהיו.